אני מאוד מאוד הייתי רוצה לראות אותם בוטוסני. אנחנו היינו, לקחנו את רון, את הבן שלנו, בעלי ואני, רצינו לקחת אותו לשורשים. אז לקחנו אותו ונסענו לבוטושן, okay. והלכתי ברחובות, ונזכרתי בבתים והכל, לא הכל קיים, אבל היו הרבה דברים שהצלחתי לראות. במקרה, גם ראש העיר בבוטושן. וגם ראש הקומוניה. רחוב, עכשיו קוראים לזה 1 בדצמבר. 1 בדצמבר. 1 בדצמבר 1918, זה הסוף של... יאו, אוסקימבט נובילי, קלינת אומפרציטו. לקומה פרטיה דלה ברג'רי, שפנסוס הצ'ניטיר, סמשתי אנטי, מה התאריך? דצמבר. 1 בדצמבר. אנטי דצמברי, 1918. ומי נו סוטי אופספרזצ'י. לא כספי לונג, תות לונגו, קלה נציונלה, האומברציטו. אופרתי על הסת קלה נציונלה, שאופרתי על דת נומילי עשתה. כסה נבחתי לגע כמה פי נומילי עשתה. נקול, סאולה לוקס, צינצמינתי צינמטוגרפו לוקס, קריירה דופה כסה נבחתי. לוקס? דה, סודרמת. דה, סודרמת. Într-o zi, o căzut, tot, okay. toată clădirea, și acum au clădit ei acolo tot felul de birouri și tot felul de... o clădire imensă, mare de tot, și au făcut-o legată de casa noastră, din partea asta. Și o clinică acolo au făcut jos. Eu am multe sentimente pentru Botoșan. Mie mi-a plăcut totdeauna viața în Botoșan. Era o viață în care putea avea tot ce era comunitatea evreiască cu toți evreii care erau o parte într-o stare materială foarte bună. Erau și săraci mulți. Erau și nevoiași. Da, calicime și toți ăștia erau nevoiași. Dar erau, care erau stabiliți bine. Și în plus era partea culturală și a creștinilor chiar. Toți boierii ceia. Aduceau, poftim? Ciomac era. Da, erau și evrei, tălmaciu și toate familiile alea. Țineți minte pe tălmaciu? Tălmaciu. Da, erau toți doctorii acolo care... Poftim? Erau doctorii din doctorul Korn, doctorul Goldhammer. Goldhammer. Da, era doctorul Sternberg. Vreți să vă aduc eu încă aminte? Eu știți ce fac câteodată, parcă văd strada și eu pot să trec de la o casă la alta și țin minte cine a locuit aici și cine a locuit acolo. Îmi reamintesc de tot. Noi stăteam pe Elisabeta. Da, eu știu că bunicii erau pe Elisabeta. Bunicii noștri erau tot pe Elisabeta. Care erau numele? Poftim? Strulovici. Strulovici, nahor? Cârciumă. La cârciumă. La cârciumă, nahor? Ei erau acolo. Unde și iau o bucată de pastră, am mâncat la ei. Nu era bună. Pastramă și castraveți. Pastramă și castraveți. Pastramă, castraveți, mititei și mușchi. Ei făceau, la grătar. La grătar. Sigur. Sigur că da. În primul rând pastram. Da, e adevărat. Era foarte bun. Era pieptul care făceau, era piept și era pastram. Au avut eu multe de feluri de... Au lucrat greu, dar au... Emoțiu, et kula mi-a bait, aval et amishpaha shelanu lo, mipnei și aba aia invalid. Vehem, bila ze, ishiru otanu ba bait, ba kalea națională, lămala. ואנחנו היינו יחידים. יתר הבית היה על ידי לוקוטננט ביטה, הוא היה רומני אחד, שנתנו לו לגור בכל הקומות, כל היתר הקומה, איפה שהיה... איפה שהיה גוניקמן, ואיפה שהיה מלכה ונתן. כן. והוא שם את כרטיס הביקור שלו,
על הדלת של הכניסה עכשיו, עולה במדרגות, את זוכרת שהייתה דלת, ואחר כך את נכנסת להול הזה, מסביב עם, עם החלונות, אז הוא שם שם את השם שלו. בלילה אחד, זה היה כבר כשהגרמנים התחילו לסגת מבוטושן, והסובייטים עמדו להיכנס. זה היה כבר קרוב מאוד לזה. ואנחנו היינו בתוך הבית, ופתאום שמענו שלמטה שוברים את כל הויטרינות של ה... למטה היו חנויות. שברו את כל החלונות, ואבא אמר, כנראה, ושמענו גרמנים שהם עשו את הרעש הזה והכל, היה שם חנות טלפונקן של גראור, את זוכרת? גראור? כן, חנות הטלוויזיה והרדיו. הם גנבו את הכל, ופתאום, ואבא אמר, אתם יודעים מה? בואו ניכנס לאמבטיה ונשים, הדלת של האמבטיה זה היה בדיוק כמו כל הקירות, קשה היה לראות את זה. איך אומרים? טפט. זה היה טפט שאי אפשר היה להבחין שזו דלת. אני זוכרת. את זוכרת את זה? אני זוכרת את זה. ואנחנו נכנסנו שם, ואבא סחב את ה... היה לנו טואלטה. משהו גדול עם ויטרינה. כן. והם שמו את זה ככה, ואנחנו נסגרנו בתוך האמבטיה. בין האמבטיה למטבח היה חלון. אם את זוכרת, מעל הכיור במטבח היה... זה אני לא זוכרת. בכל אופן, אנחנו פתאום שמענו שהם למעלה, עולים במדרגות, והתחילו לדפוק חזק מאוד בדלת. והם היו שטועים לגמרי מיין, וזה היה גרמנים? גרמנים, ושדדו. ואנחנו, ואבא אמר, תשמעו, זהו זה. עד כאן יכולתי להגן עליכם, עכשיו אני לא יודע מה יקרה. אנחנו בידי אלוהים. זהו. וזה לקח 4 שעות, הם ניסו את כל הדלתות, עשו, לא שברו, כי הם פתאום גילו שבדלת של הכניסה יש לוקוטננט ביטה. זה היה השם של הגוי הזה שהיה גר שם. וכנראה שזה עצר אותם ברגע מסוים, שאין יהודים. זה גוי. שמענו אותם יורדים למטה, ב4:45 בבוקר, כל הלילה זה היה, ב4:45 בבוקר הסתכלנו, כי זוכרת באמבטיה היו חלונות כאלה קצרים. כן. אז אבא הסתכל למטה ואמר, עכשיו הם נוסעים. כבר גנבו את הכל, שדדו את הכל, הם נוסעים. בשעה, אני יודעת, 7 בבוקר או משהו כזה, פתאום היה שקט גמור. אז אבא אמר, עכשיו כולם ביחד, אנחנו עוברים לסבתא, והיה לנו עונג רב לפגוש אותך, להיזכר ביחד בכל מה שעבר עלינו, ומי ייתן, ויהיו לנו הזדמנויות גם בעתיד לראות אותך. אני מקווה. ולגלגל סיפורים. אז זו סביסץ די מולטי פרסואני, כדי כאן המורבית. נכון? לא. מן הלב. מן הלב. שלום. מיופרות ביני כבר. כמו סקוטיו פלצ'רס, פירקו פנבאסר. ומוצמס כמול. שיהיו יוקרת כוס אני ודם. שיהיו בריאה ודם. תואטי בולה. תואטי בולה. כל כך נעים לשמוע אותה. ממש לראות את זה לפני העיניים. כן, כי זה הכל בפנים, את יודעת.